איתי שיקמן כתבנו, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב, עטילה. טוב, זה סיפור קשה לצפייה גם, אבל הוא יותר מורכב ממה שחושבים אם אני טועה. כן, בעצם ביום חמישי האחרון מתפרסם סרטון ברשתות החברתיות של אישה שמתיחה אבן בכלב, כלב שנמצא משוחרר, רץ לכיוונה, וכמו שאמרת, זה סיפור קצת יותר מורכב. האישה הזו טוענת שהיא חשה מאוימת מהכלב, שהיא חשה שהכלב הולך לתקוף אותה עם תינוק בין 7 חודשים, אבל מאז אותו אירוע והסרטון שמתפרסם ברשתות החברתיות ומקבל אלפי שיתופים, האישה הזאת נמצאת תחת איומים מתמידים, איומים שישפכו עליה חומצה, איומים ברצח, איומים מאוד מאוד קשים, וגם מתוכננת היום הפגנה מול בית הוריה בתל אביב. האישה הזו נמלטת למקום שאנחנו כמובן לא נחשוף אותו, היא חשה מאוימת, וביום שישי האחרון המשטרה גם חוקרת אותה, משחררת אותה בתנאים מגבילים, והיא יש לה גרסה הרבה יותר מורכבת מאשר מה שטוענים ברשתות החברתיות שהיא עשתה. אז בוא נשמע אותה ונאמר לה שלום. נון, שלום לך. היי, שלום. אני רק רוצה לציין שאני לא, אני נמצאת פשוט איפה שאני גרה. אני לא הלכתי לשום מקום מסתור חדש. אני בכלל לא גרה בשכונה הזאת. אני גרתי בחול הרבה זמן, ואני בקושי מגיעה לשכונה הזאת. אז בואי ספרי לנו מנקודת המבט שלך את מה שקרה שם, כי הסרטון הזה מתעד סיטואציה כואבת, בוודאי כן, לכלב, אבל חלקית. היא יותר מורכבת, הסיטואציה הזו. כן, אני הייתי בדרך לבית הוריי מהמרפאה, ובדרך אני צריכה לעבור גן שעשועים, ואז יש חולות, ואז יש שני שבילים, שביל אחד שאני לוקחת שביל הבית שלי, וכשהגעתי לתחילת החולות, פתאום קפצו עליי משום מקום שני כלבים קטנים, מאוד אגרסיביים, בלי רצועה, בלי קולר, בלי בעלים בסביבה. הם התחילו לתקוף אותי, הם התקרבו אליי מאוד, הם קפצו אליי, השיניים שלהם, אני זוכרת השיניים שלהם כל כך קרוב אליי, וזה היה מאוד מאוד מבהיל. אני צרחתי צרחות אימים, אני פחדתי לברוח כי פחדתי שזה יגרום להם לתקוף אותי. אני צרחתי מאוד חזק, במשך זמן מאוד ארוך, ואף אחד לא הגיע, ואף אחד לא היה בסביבת הכלבים האלה. אנחנו מסתכלים על התמונות, ברשותך, אנחנו מסתכלים על התמונות האלה, ואת אומרת, חשת מאוימת, זה שני פינצ'רים בסך הכל, יכול להיות שבאותה סיטואציה את חשת מאוימת, אבל באמת פחדת מהם? כן, כלב זה כלב. גם לפינצ'ר, לכל סוג של כלב יכול להיות כלבת, במיוחד אם הוא משוחרר, בלי רצועה, בלי אף אחד שבא לשמוע לצעקותיי. אני אמא מניקה, אני לא יכולה עכשיו לחטוף מחלות או כלבת, ואז לילד שלי לא יהיה מה לאכול. זה היה סיטואציה, זה כלבים, הם היו מאוד אבל אגרסיביים. אבל בדיעבד את מצטערת על התגובה שלך? והם לא פחדו ממני בכלל. מאוד לא מצטערת על התגובה, אני מצטערת על מה שקרה לכלב, אני גם אמרתי את זה בסרטון, אני בחיים לא רוצה לפגוע ביצור חי, יש למשפחה שלי כלבים, היה לי כלבים, בעלי עובד עם חיות, הוא למד כלבנות, אני מכירה חיות, אני יודעת מתי חיה היא אגרסיבית ומתי לא, הכלבים האלה היו מאוד אגרסיביים, ואם אני לא הייתי עושה משהו, כן, אני הרגשתי מהם סכנה והרגשתי מאוד מאוימת, שלא הייתה לי ברירה. נון, את מקבלת איומים על חייך, אנחנו שומעים את האיומים, בעצם אנחנו גם רואים אותם שאת מקבלת. את יכולה לספר קצת על התחושות? אנחנו גם ראינו רק לאחרונה אירוע של קרמל מאודה, הגננת שעשתה על פי החשד דברים נוראים, אבל שרפו לה את הבית. יש איזשהו כבד דמיון? את מרגישה חששות? אני לא רוצה לשמוע, אני חשופה בערך ל-5% ממה שקורה בחוץ, זה עושה לי מאוד מאוד רע, זה משפיע עליי מאוד רע נפשית ופיזית, וכך גם התינוק שלי נפגע. ואני ממש לא רוצה לשמוע מה אומרים, זה לא מעניין אותי מה אומרים, זה ממש יצא מכלל פרופורציה. וזה, אף אחד לא פנה אליי, לא שאל אותי, לא שאל לשלומי אחרי שכלבים תקפו אותי, לא שאל למה הכלבים משוחררים, בלי רצועה, בלי שום אמצעי זיהוי, למה הבעלים לא לידם שאני צורחת צרחות אימים. את אומרת שאת בטראומה עכשיו? זה או לא להאמין למה שקורה, אני בטח שאני בטראומה, זה או לא להאמין למה שקורה או להשתגע. אחד מהשניים. אני בוחרת לא להאמין, כי כרגע אני מטפלת בתינוק ואני לא יכולה להשתגע. אז מה את רוצה להגיד לכל אלה שמאיימים על חייך בימים אלה?
זה עצוב, זה, זה, זה עצוב, זה ממש עצוב. זה, זה אנשים שהם משתמשים צריכים להתנצל גם כלפיי וגם כלפי החיות, שהם משתמשים במלחמה על זכויות של, של בעלי חיים בשביל להרוס חיים של בן אדם ולהוציא את הכעס שלהם. ואני לא יודעת מה הסיבה, אין לי מושג מה הסיבה לכזאת רמה של שנאה וכעס, מבלי אפילו לדעת או לחקור ולהמציא כל כך הרבה דברים, להגיד שהכלב מת, שהוא בעצם לא מת, להגיד שלא היה אכפת לי, שאם מקשיבים באמת לסרטון המופץ שהוא ערוך, ובאמת מקשיבים למה שאני אומרת, אז מבינים שיש פה עוד משהו. הכלב כרגע בחיים וגם קיבל טיפול, הוא גם קיבל טיפול ממך ומאחותך, אם אני לא טועה, נכון? כן, אחותי, אני הגעתי הביתה ואני לא הפסקתי לפקוט ולראות, כי כלבים תקפו אותי ואני פגעתי בכלב, וזה לא סיטואציה קלה להיות בה. אני לא בן אדם אלים, וזה שפגעתי בכלב זה מאוד הלחיץ אותי. אחרי שנרגעתי, אני לקח לי הרבה זמן להירגע, אחותי ירדה למטה, אני הייתי בצד השני של הכביש וראיתי הכל, הייתי איתה בטלפון, היא אמרה לי, נופר, תרגי, הכל בסדר, הכלב בחיים. היא אמרה לי שהיא מכירה את הבעלים של הכלב, והיא אמרה לי פרטים של הכלב, של הבעלים. אני בינתיים חיפשתי את הפרטים באינטרנט, היא אמרה לי שיש לבעלים עסק של אוכל תאילנדי שהוא מפעיל מהבית, אז חיפשתי, רק מצאתי כתבות על הבעלים, אבל שום דבר. כן. אחותי בינתיים מצלצלת ודופקת בדלת הרבה זמן עד שהבעלים יצא החוצה. Alright. בינתיים הבעלים גם לא רצה לגעת בכלב. היא שמה כפפות על הידיים, ואחותי היא זאת ששמה את הכלב על הקרית כדי לשים אותו לטיפול. הבעלים של הכלב לא נגע בו אפילו, ושם כפפות כדי לגשת אליו. וזה אני גם הייתי רוצה לדעת למה, כי אולי אם הכלב היה נוגע בי, אני הייתי חוטפת איזושהי מחלה. האישה, הבעלים של הכלבים, אמרה לי שהיא גם אמא מניקה. הבנתי. נון, תודה שדיברת איתנו. נמשיך לעקוב אחרי הפרשייה הזו. איתי, מילת סיכום? כן, נאמר בשורות טובות. הכלב התאושש, הוא נפצע מאוד מאוד קשה, עבר טיפול בבית חולים וטרינרי באזור כפר סבא, ומצבו התייצב. אוקיי, סוף טוב. תודה רבה לך, איתי, על הסיפור הזה. תודה.